בלי אמונה, בלי להתחיל מהבסיס. רבותיי, לדעת, אחד יבוא יגיד לך, אתה רוצה אני אבנה לך בית? כן. אתה אומר לו, טוב, מי המהנדס? אני אומר, עזוב מהנדס, אני אבנה בלי מהנדס. טוב, איזה יסודות עשה? לא צריך יסודות, תבנה ככה. אפשר לבנות בית בלי יסודות? אוי, לא, לא, זה אדם. זה בית שעומד להיחרב. היסוד של כל התורה כולה, רבותיי, זוהי האמונה. היסוד של כל המצוות כולם זוהי האמונה. בלי אמונה, אין מאיפה לדבר. אתה לא מדבר על הבדויות, תשמע, תניח תפילין. מי אמר? השם. מי אמר שהוא אמר? מי אמר שיש השם? מי אמר שהוא ברא את העולם? מי אמר ומי אמר, ברור שאמר והיה העולם? איפה זה? אם לא תלמד בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אם לא תטמיע את זה בתוך האיברים שלך, בפנים, עמוק, שיש בעל הבית ומנהיג לבירה, אם לא תחיה אלוקות, אח שלי, אין מציאות להתחיל לדבר לא מתורה ולא ממצוות ולא מיראת שמיים ולא משום דבר כלום. וזה צריכים לדעת, רבותיי, להחדיר אמונה. וכשאנחנו רוצים להחדיר אמונה, אנחנו צריכים לדעת שאמונה, רבותיי, לא קונים בידיעה. אמונה זה לא ידיעה. אמונה זה לא ידיעה, נקודה. אמונה זה הרבה יותר מידיעה. ידיעה זה אני יודע, שמעתי, יופי. גמרנו, אז יש לי מודע. אמונה, רבותיי, זה הרבה למעלה מזה. אמונה זה כוח שנותן לי ללכת גם נגד השכל. ידיעה, לא תלך ללכת נגד השכל. ידיעה זה מה אני יודע, אני עושה, מה אני לא יודע, אני לא עושה. מה הבנתי, הבנתי, מה לא הבנתי, אני לא מקיים. מה זאת אומרת? אמונה זה למעלה לדעת, הרבה יותר גבוה. לרכוש אמונה, רבותיי, זה לא מדיבורים של פעם אחת. האמנתי כי ידבר.